לנו אתה אומר להדק את החגורה, אבל אתה, תראה איזה לשכה יש לך. וארוחות פאר, ומכונית שרד, ונהג צמוד, ותקציב מנופח, ובזבוזים. לנו אתה אומר להצטמצם? איפה הדוגמה האישית שלך? אתה רוצה דוגמה אישית? אז למה אתה לא אומר? יש, יש. ציפי, תכניסי את הדוגמה האישית, בבקשה. יבוא. הנה, בבקשה, דוגמה אישית. שותה מטרמוס, אוכל סנדוויצ'ים, נוסע באוטובוס, לובש צנוע, חסכוני. דוגמה אישית. אבל למה אתה לא נותן דוגמה אישית? חכה שנייה. אתה יודע מה? נתתי. תיקח אותו ליומיים שלושה. פיינקו אין לי מה לעשות איתו בוויקנד.